אנחנו נמשיך היום מאיפה שעצרנו בפעם הקודמת, בענייני אמונה. מי שלא זוכר, בפעם הראשונה דיברנו על נהג האוטובוס, אפשר לקחת את הנושא הזה, להתבונן בו, ואנחנו נמשיך משם היכן שעצרנו. ואני מחזיק את הספר מולי, ואנחנו נקרא חלק מהקטעים בתוך הספר בעזרת השם. אז דיברנו על הנהג אוטובוס, שהוא החליט שזה הקו, הוא טעה, הסדרן קרא לו, הוא הבין שהוא טועה. כי כל אחד והתיקון שלו וכל אחד והתפקיד שלו בעולם. בסדר. אם כן, ישאל השואל, יאמר נביא ישאל, אם כל אחד והתיקון שלו וכל אחד והתפקיד שלו, והוא צריך לחיות עם זה וצריך להסתדר עם זה, אז מה מקום לתפילה? אדם שסובל. למה שיתפלל שיהיה בריא? ייתכן מאוד שהתיקון שלו, שיהיה חולה, ויעבוד את השם מתוך המחלה, מתוך היסורים. מי אמר שזה התיקון שלו? אז אולי זה התיקון שלו. למה שיתפלל שיהיה בריא? ולמה יש לנו הרבה מקום בתורה, בצר לך ומצאוך כל הדברים האלה, ושבת עד השם אלוקיך ושמעת בקולו. יש מצווה לפי הרמב״ם, מצווה שאדם שיש לו צער, להתפלל על זה. אדם שיש לו חז"ל אומרים, האדם שיש לו חולה בתוך ביתו, ילך לחכם, שיברך אותו, שיתפלל עליו. אז מה? חולה, שישאר ככה. נכון? שאלה טובה. או אדם שלא הולך לו בפרנסה. מנסה, מנסה, ולא הולך. נו, למה שיתפלל על הפרנסה? אולי התיקון? שישאר כך. שעבוד את השם כשיש קשיים בפרנסה. למה שיתפלל שיהיה לו טוב? מי אמר שהתיקון שלו שיהיה לו פרנסה ויהיה לו טוב? אולי התיקון שלו שישאר עני, מרוד, מסכן, קפצן, וכך יתקן את עצמו. אז למה מתפללים? אנחנו יודעים שחז"ל תיקנו המון תפילות, חלקם מודפסים בסידורים על ענייני פרנסה וסגולות, ומה לא? מה אנשים מחפשים היום? פרנסה. נו, תישאר במצב שלך. למה אנחנו כן עוזרים לאנשים, כן מתפללים עליהם, כן מתפללים על עצמנו? זו השאלה. ותשובתה בצידה, צריכים לדעת דבר אחד. שהתיקון של האדם הוא לא תיקון אחד תמיד רצוף מלידה עד הפטירה אותו תיקון. לא תמיד זה כך. כגון שבוא ניקח דוגמה, אדם שנכשל, בוא נגיד, בגלגולים הקודמים, בעשרה דברים. בעשרה תחומים. כי ממילא בורא עולם עכשיו בגלגול הזה ייתכן ויפצל לו את החיים שלו לעשר מצבים. הוא יעבור עשר סוגים של תיקון בגלגול הזה. שזה יהיה תיקון לכל העשר גלגולים הקודמים שלו. אז פעם יש לו קשיים בפרנסה, ובודקים אותו איך הוא עומד בזה, הוא מתקן גלגול, נגיד גלגול מספר אחד. פעם שנייה יש לו בעיה עם שלום בית. עכשיו הוא למעשה נמצא מתקן גלגול מספר שתיים. הוא התפלל על זה, עבר את הליך, עמד בניסיון, קיבל את זה בהבנה, קיבל את זה בשמחה, בתקווה, והכל, כי הבין, אמר, הכל מה שהשם עושה, הכל לטובה. והוא התגבר, עבר על הניסיון, תיקן גם את זה. הוא עובר לתיקון מספר 3 וכן הלאה. לכן, האדם צריך להתפלל. צריך להתפלל. כי ייתכן מאוד שהתיקון הזה, של הדבר הזה, הוא זמני. והתיקון, ומה התיקון שאני אתפלל על זה? כמובן, גם בודקים איך אדם מתפלל. האם מתפלל מתוך טענות, ומענות על בורא עולם, טרוניה, קינטור, מר לי, למה אתה עושה לי את זה? חס ושלום. מה זאת אומרת למה אתה עושה לי את זה? בורא עולם הוא כולו טוב, הוא מקור הטוב. אין אצלו דבר, אפילו עונשים והדברים שנראים לנו כדברים שליליים, הם גם חיובים, הם באים מצד הטוב והמטיב שרוצה בתיקון העולם, בתיקון האדם. רוצה שיהיה לנו טוב. אז ממילא, כשאתה מתפלל, נכון, אני מתפלל, בוכה, ריבונו של עולם, תעזור לי, תוציא אותי מהבעיה, תוציא אותי מהמצב הזה, אני רוצה שיהיה לי יותר טוב. אבל, בסופו של דבר, כשאני מסיים להתפלל, אני, תודה רבה ריבונו של עולם, זה מה שאתה רוצה, אם זהו רצונך, אני מקבל גם את זה באהבה, אני משלים עם המצב, אני אחיה עם זה טוב, אני אעמוד בניסיון, אין לי טענות, רק אני מתפלל, כי התורה ציוותה להתפלל. זה מה שצריך לבדוק. בואו נמשיך הלאה בתוך הספר. תראו מה שכתוב כאן. לכן כשאדם עובר תקופה של צער, עליו לדעת כי פעמים רבות
התקופה הזו היא רק תקופת ניסיון עבורו. אז מה הוא צריך לעשות באותה תקופה? מוטל עליו להרבות בתפילות ובתחנונים, לעשות את ההשתדלות הנצרכת על פי דרך הטבע, לצאת מן ההסתר. זאת אומרת, כל מצב שהוא בעייתי, שאנחנו נמצאים בצער או באיזה מועקה או באיזה מצער, אנחנו נמצאים למעשה בהסתרה. בורא עולם כביכול מסתיר את עצמו, הרי אין מצב שהוא מסתיר, הוא נמצא בכל רגע, בכל נתון, בכל מקום. הרי העולם הוא מקומו של עולם ולא העולם הוא מקומו. אלא מה? אנחנו לא רואים את זה. בשבילנו זה הסתר פנים. אז אנחנו מבקשים מבורא עולם, מתפללים, שאנחנו רוצים לגלות אותך אחרי הסתר. זה אבא שמסתתר מאחורי התריסים. הוא פותח קצת התריסים, מציץ מן החרקים. מי זה עומד אחר כותלנו? הוא משגיח מן החלונות, מציץ מן החרקים. הוא משגיח. אין דבר כזה שהוא לא משגיח. אלא מה? לנו לא, אנחנו לא רואים את זה. הילד נמצא למטה בחצר, הוא לא שם לב שאבא שלו עוקב אחריו מהתריסים. התריסים נראים סגורים, אבל יש שם חריצים קטנים, קטנים, ושם אבא מסתכל ומשגיח על הילד. כך בורא עולם, הוא תמיד מסתכל עלינו. אנחנו לא מרגישים שהוא מסתכל עלינו. אז מה אנחנו מתפללים? ריבונו של עולם, תוציא אותנו מההסתרה, שנרגיש את ההשגחה שלך, שאתה כן, אנחנו רוצים להרגיש את זה, רוצים להרגיש את הטוב בפועל ממש. אבל אם אתה בסוף רוצה להשאיר אותנו ככה, אנחנו מקבלים גם את זה. ולהתחזק באמונה תמימה ובהירה, כי הבורא שהוא כל יכול, יכול אף ברגע זה לשלוח בעבורו את ישועתו הפלאית. זאת אומרת, בהרף עין, יוסף הצדיק היה בבור, היה בכלא, 12 שנה. 12 שנה היה בכלא. 10 שנים ואחר כך עוד שנתיים, על שאמר לשר המשקים, זכרתני, הזכרתני, לא ניכנס לנושא העמוק הזה. ומיד כשהגיע הזמן, ויהי מקץ שנתיים ימים, כשהגיע הזמן שיוסף צריך לצאת מהבור, בור העולם נותן לפרעו חלומות, כן, בפרשת מקץ, ואנחנו נראה, תקראו את זה שם, ויוסף, והריצו מלבור כתוב, הריצו אותו, כשהגיע הזמן, מוצאים אותך, התחפו אותך החוצה מהבעיה, אתה לא תלך לאט לאט לצאת מהבעיה, בור העולם ישלוף אותך בצ'יק מהבעיה, וזה יכול להיות הרגע הזה, אתה צריך לחיות באמונה. שאם הגיע הזמן הוא יוציא אותך, ואם הוא לא מוציא אותך עדיין, אז סימן שזה התיקון. ואף אם עד לרגע זה, לאחר שהתפלל כבר עשרות תפילות, מאות תפילות, אלפי תפילות, והוא עדיין לא קיבל את הישועה, אין זה אומר שברגע זה ממש לא יבשע. זה לא אומר שעכשיו לא תהיה ישועה. הישועה יכול להיות עכשיו, נראה לך רחוק, הזוי, שאני אצא מהבעיה, לא נכון. אצל בורא עולם אין שום דבר הזוי, אין שום דבר מוגבל. ומה המבחן להצלחה בניסיון? כאשר באותה תקופה שקשה לך, תהיה שמח, יתהלך עם שמחה, מלווה בתחושת רגועה, תהיה רגוע באותה תקופה, ביטחון מלא בורא עולמים, תרגיש כי אתה עמדי, תרגיש שאתה איתי. מהפך ממה שקורה, לפעמים אנשים באים, כואב להם משהו, מתחילים לשפוך את הלב, נכון, אנחנו רואים את הבן אדם הזה, אנחנו אומרים, תראה איך הוא מתפלל בכוונה, תראה איך זה דבקות, איזה בן אדם מאמין, איזה מתפלל, אבל מה הוא אומר במילים שלו? ריבונו של עולם, אוי כמה אמר לי, וכמה אני מיואש, אין כל פתרון לרוע מצבי. זה לא טוב, המשפטים האלה לא טובים. למה? כי אם היה באמת מאמין בקדוש ברוך הוא, ביכולתו וגודל חסדו של בורא עולם, היה צריך לחשוב. אני מדבר כעת לפני מי שכל הפתרונות בידו. ודאי שיש לו פתרון גם בשבילי. אז כאשר האדם הולך בשמחה, זה מראה שיש לו תחושת ביטחון בבורא עולם, הוא רגוע, הוא מקבל הכל בשמחה, מקבל באהבה, מאמין בהשגחה פרטית, מאמין שכרגע זה התיקון שלו. אבל לפעמים עובר זמן. עד שמתקבל אצל האדם רושם אמיתי, כי הקדוש ברוך הוא רוצה אחרת. אני מתפלל כי אני רוצה לצאת מהבעיה, אבל אני מקבל רושם שבורא עולם רוצה אחרת. הוא רוצה שאני אעבוד אותו דווקא כך, עם הבעיה, עם הבעיה של השלום בית, עם הבעיה של החינוך ילדים, עם הבעיה של הפרנסה, עם הבעיה הרפואית, וכולי וכולי וכולי, ולא חסר. לא עלינו, לא עליכם, לאף אחד מישראל. אז צריך להבין שהקדוש ברוך הוא בחר בי בתפקיד הזה. ואני צריך למלות. אני אמשיך להתפלל. אבל בסוף התפילה, אחרי שביקשתי והתחננתי, אני אגיד ריבונו של עולם, שורה אחרונה,
תעשה אתה מה שנראה לך שזה טוב בשבילי.